Baruch Adonai Hamburak Leolam Vaed Baruch Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Hamin Benatan Manu Et Torato Baruch Adonai Noten HaTorah. Amen. See how much I need your prayers right now. You've seen it. Amen. Here we go. V'kol isha chachmat lehet be'adehat ha'ur V'yavihu matveh et hatechet v'et argaman Et olat hashani v'et hashesh V'kol ha'nashim asher nasah liban otana V'chokmat avuhu et ha'isim V'hanasim hefiyu et avneh ha'shoham V'et avneh ha'minim laifot v'lachoshim V'et ha'bosem v'et ha'shamen למאור ולשמן המשכה ולקטורת הסמים כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם להביא לכל המלאכה אשר ציווה אדוני לעשות ביד משה הביאו בני ישראל נדבה לאדוני. ויאמר משה בני ישראל ראו, קרא אדוני בשם בצלאל, בן אורי בן כור למטה יהודה. וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה, בתבונה ובדעת ובכל מלאכה. ולחשוב מחשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובחרושת אבן למלאות ובחרושת עץ לעשות בכל מלאכת מחשבת ולהורות נתן ליבו, והוליה בן אחי סמך למטה דן. מילא אותם חוכמת לב לעשות, כל מלאכת חרש וחושב ורוקם, בתכלת וברגמן, בתולת השני. ובשש ויורק עושה כל מלאכה וחושבי מחשבות ועשה בצלאל והוליאב וכל איש חכם לב אשר נתן אדוני חוכמה ותבונה בהמה לדעת לרסות את כל מלאכת עבודת הקודש לכל אשר ציווה אדוני. ויקרא משה אל בצלאל ואל אהליאב ואל כל איש חכם לב אשר נתן אדוני חוכמה בליבו כל אשר נשאו ליבו לקרבה אל המלאכה לעשות אותה. ויקחו מלפני משה את כל התרומה אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה. והם הביאו אל עבוד נדבה בבוקר בבוקר
ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש, איש איש ממלאכתו אשר הם העושים. ויאמרו אל משה לאמור, מרבים העם להביא מידי העבודה למלאכה אשר ציווה אדוני לעשות אותה. ויצא משה ויעבירו כל במחנה לאמור, איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש, ויקלה המהביא. והמלאכה הייתה דיים לכל המלאכה לעשות אותה ככותל. אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם לתחתנו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן.